זהו, קח, אל תגיד, לא, לא, תעלה עוד טיפה, עוד, זהו, אל תיגע,
עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם, זה פלאי הבריאה. מה זה אותו גובה? פה הוושת, הנה כאן. איפה הראש? שפה הקנה. כן, אבל איפה? תראו כמה הבדל בין הקנה לבין הוושת, תסתכלו. הקנה הוא חתך פה, הוושת הוא חתך פה. כן, אבל כבוד ההסביר, איפה? לא בשני מקומות. הם מתחו את זה. מתחו את הראש. הקנה זז לפה, הבא שבא לפה, הוא חדה. כן, עכשיו כבוד איך הסימנים יכולים ככה. לזוז אחד מהשני, כי זה אנחנו בא בגרומים. הגרומים זזים. עכשיו מה עשית? אם אני אכניס זה לי לגלוש. רגע. תביא עוד קליפ. תביא עוד ספר, תביא עוד ספר. שאלה רק כבוד להגיד, איפה הראש? הראש פה. הראש פה. הוא אוכל מפה, זה הפה, הוא אוכל, נכנס לבשת מכאן. וזה יורד לקיבה. וזה יורד. זה קצת יפשיר יותר, אז היא נלד יותר בקלות. עכשיו מתחילים. רק אל תשבו פה שזה משתמש.
בוא לידי כאן, בואו כאן. אבל החזרתם את השחיטה, לא ראית. מה שחוט? בוא, על ידי כאן, על ידי יש מקום, תביא שני כיסאות. אני לא יודע, אני לא יודע.
מסתובבות בקרומים. מה זאת אומרת? כן, הנה, אנחנו יכולים ככה לראות מי החוליות.
עכשיו אנחנו יכולים לראות כאן, החוליות נגמרו. זה הסוף. תשימו לב שפה יש לנו חוליה יותר גדולה מאלה. למה? תסתכלו. אתם רואים את זה? כן, כן, רואים. פה יש חוליה יותר גדולה. זה לא. זאת אומרת כמעט יותר מחצי
מכאן, כאילו מכאן, ולפה השחיטה כשרה. מכאן ולכאן השחיטה פסולה. אבל אנחנו אף פעם, היום אם יהיה בכובע, על הרוב לא יחשבו את זה, עושים את זה אולי קשר. אנחנו המנהג שלנו, למה כי יש, אולי כמה מחלוקות, מה זה בדיוק שיפוי כובע, מה זה הכובע, יש אומרים שאנחנו לא יודעים בדיוק. אז לכן לא רוצים להיכנס לספקות, לכן אנחנו היום בכובע עצמו לא מכשירים. מה הסבר לזה הרב? מה? יש לזה הסבר? למה בכובע לא? כי יש אומרים שלא יודעים בדיוק מה הכוונה שיפוי כובע, אז לכן לא רוצים להיכנס לספקות. טוב, עכשיו בואו נמשיך בינינו. בואו נמשיך בינינו. אז גיבל, תוריד את העניין. תיזהר, לא, אל תבלבל אותו, שזה היה מהסקי. השוחד משתדל לשמוט בין הבחור לבין החורות. לא. השוחד שוחד, הסקי נוחד את הכל. הטעור, יש טעור בעולם. הכל. תכף תראה מה שאנחנו מדברים. אנחנו יכולים לשמוט, בוא תראה. אז קודם כל, הנה, רואים את הטבעת הגדולה. רואים את הטבעות השעה ורואים את השיפוי כובע, ואני רוצה להתחיל דווקא בהלכה של שיפוי כובע. בהלכה כתוב שיפוי כובע הוא למטה, זאת אומרת, איפה שאם אנחנו מסתכלים ולמטה זה הכוונה לצד הבטן, זאת אומרת זה לכאן, למעלה זה לצד הראש. אז מי שיפוי כובע? איפה זה השיפוי כובע? מכאן הכובע מתחיל לשפע ולעלות, ומכאן הוא יורד. אז כאן זה בדיוק הגבול של מקום השחיטה. אם אני אשחט טיפה יותר, זאת אומרת, כאן זה קשר לכל אלה, בוודאי. אני רוצה לשחוט כאן, אתם מסכימים לי? כן. אני שוחט. השקל בשלנו, שציבנו על השחיטה, תראו, אני שוחט בתוך הכובע, תסתכלו. עכשיו, מה אני רוצה? אני אקח אותו עד הזרוק, הנה, חתכתי כאן ועצרתי. מה אני רוצה שתראו? איפה חתכתי? זה החיתם. זה החיתם. שייר בחיתם. אם הייתי עובר את החיתם, זה כמו שתי חיתם. זה שהסתכלנו עליהם מכאן, אתם זוכרים? כן. זה קוראים לזה בחיתם מגוף שחוסי, זה סחוס. תקראו עוד פעם את ההלכה, תקראו את הכל. איזה הלכה? א', נכון לי. מקום השחיטה בצבא, בקנה, לצד הראש, בשיפוי, כובע הוא למטה. והוא קודם שיתחיל הכובע לשפיע ולעלות. בחיים לא נקרא ילדים, כבר לא היה מבין. נו! דהיינו שיהיה בחיטה, והוא... דהיינו שיהיה בחיטה, והוא... בסוף, הקנה למעלה. יש בתוך הטבעת גדולה... בתוך הטבעת? גדולה. כמו שני גרגירים, מגוף שחוסים. שני גרגירים ונקראים חיטה, ראיתם? אני שחטתי קצת יותר, יכלתי ללכת על הלפון. אם הייתי שוחט קצת יותר, הייתי שוחט פה, הייתי עובר את החיטים, לא הייתי משייר בחיטים כלום. אבל עכשיו שחטתי במקום, הנה, תראו שייר בחיטה, אתם רואים את החיטים, איך שהם חתוכים קצת? מה זה החיטים? אני לא רואה פה. זה החיטים. שייר בחיטה. אני עוד השארתי משהו בתום החיטים. לא, המקום היה לא מאחרי, החתך לא היה אחרי. אתם רואים, הנה החיטים, הם נשארו, המתחם הוא עד סוף החיטים. ומכאן זה שיפוי כובע, אז יכלתי באמת לשחוט כאן. אבל אם הייתי עושה עוד טיפה, הייתי עובר את החיטים. ואז זה היה פסוק. אז זה נקרא שהכובע, הנה עוד פה, הכובע עולה. בדיוק זה המקום, זה מדויק, מלט אל האור. אחרי הייתי לא טוב, שיהיה בחיטה, אבל יש מקום מה זה החיטים. יש אומרים שאולי החיטים זה יותר מוכר. חיים לו, בטח. לכן אנחנו לא סומכים היום על השיפוי קרובה, אנחנו הולכים על הטבעת הגדולה שזה בדק. והולכים לפה. עכשיו אני רוצה, ברשותכם, הנה כולם הבינו, נכון? ראיתם את החיטים, איך הם נחתכו? שיהיה בחיטה, אני אחתוך אותם עוד טיפה, הנה נמשיך את השחיטה. אתם רואים? תראו איזה יופי, רואים את החיטים?
איך הם חתוכים? כמו שיהיה. זה שיהיה בכלל, לא כבר היה עוד. תחילה, תחילה כבודי הרנה. הנה, קח, תראה. גדעון, אתה בא בקום ל... מה שיהיה. הרבי מלך רואה טוב? כן, שנה צריכה. טוב, עכשיו, מה שאני רוצה להראות, בוא נעבור את השיפוי קומה. בוא נלך לטבעת הגדולה ונראה את ההבדלים בטבעות. נתפוס טוב טוב. את זה תמשוך. אבל איך אני אכניס את סכין? לא, זה יהיה קצת. יש לי שם עוד חי. זה אני אסתגל לו. זה הקומה, אתם רואים? פתחנו בדיקה, עכשיו פה הבעיה שיש לך צמור. בואו ננסה, ננסה לפתוח את זה. ננסה, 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 ננסה. הנה החיטים, הנה הלוע הזה שסותם את הקנה, כן? שהאוכל יעבור. הנה, זה החיטים, זה שסותם מכאן, שיפוי כובע, הנה החיטים חדותים. נשאר מהחיטים, שיהיה מהחיטה, השחיטה פה עוד שירה. זה הכובע. לא, החיטים בשני אלו... החיטים זה פה בפנים, הנה. בפנים, בפנים, שני החיטים. שתי השונות מאוד. זה שלו, זה בפנים. יופי, אז הנה אנחנו רואים, זה הכובע, זה השחיטה בדיוק, זה המקום. בואו נמשיך הלאה לכיוון הטבעת הגדולה. כפי שאנחנו רואים, הנה זה הקנה, זה הנשימה, וכאן הוא מכניס את האוויר. כאן יש לנו... רגע, הרב, מרם כתב כל ההלכות האלו, זה גבורה במה או שהוא ירדו? איפה יודע? זה גבורה, זה מה זה. אם עכשיו לא היית רואה את זה, היית עולה? לא, אז איך מרד לידע את כל זה הרב? שאתה עושה עם החתול לידו? לא, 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 לא. זה מרד. זה מרד. שיהיה חלק להתיר את המרד לידו. לא, לא, לא. זה לא שחתול, לא, לא, לא. אבל זה חתול לא מרד. מה היה חתול? אם לא היינו רואים את זה בחיים, אתה יודע מה זה? כובע, מה זה? אבל אני מילה שאני לא יודעת. אבל אתה מבין כלום. זה מנתיאוריה למעשה. אנחנו מעשים. אתה קורא את ההלכה ואתה לא יודע מה אתה עורך. אתה יודע. נתימה לו זכה ללימוד, עכשיו לא זכה על ידי יד. נכון, נכון. זה למעשה. זה מעשה, ברור. אני מדבר את הידיים שלי. אני מדבר גם לך, הרב. נכון, נכון. הרב להכנס את זה, תתורה, במצווה, זכן. טוב, עכשיו, הנה כפי שאנחנו רואים, השתדלנו לנקות מה שאפשר את הטבעת, שנוכל לראות אותה.
את הוושט, הוא הוושט מחובר לקנה עם הקרומים. ראיתם, זה הוושט, הוא מחובר לקנה עם הקרומים, זה הקנה לבד. עכשיו תסתכלו, אני רואה שתסתכלו טוב מאוד, תסתכלו. תראו את הטבעות, בואו ננסה לפתוח את זה. תראו את הטבעות, תראו את הטבעות, איפה הן מסתיימות? מהצד הזה יש טבעות? איפה? מהצד הזה מה יש? מפה הנה טבעות. מהצד הזה מה יש? זה קרום שמחבר את הטבעות. הטבעות הם חצי. הם לא שלמות. הם לא שלמות. הם לא שלמות. זה לא כמו בצינור. לא. הטבעות הם חצי. תראו. כאן הם מסתיימות. לא, לא חצי, זה שלושת רבעי. שלושת רבעי, כן. זאת אומרת, פה הם לא מחוברות, זה לא עיגול שלם. אני אפרק לכם עכשיו טבעות, ואני אתן לכם, ואתם תראו. ולמה זה ככה? ככה זה פה חובה. בואו תראו. אז אני חושב את הגמישות. עכשיו אני הולך בין הטבעות. עכשיו אני רוצה את הבעל אחת לא עושה. מה נעשה? לא יש, תמשוך פה. לא, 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 שמי אצבר, זה אין מה אצבר. הלך האצבר. נכון, נגע. וזה הטבעת נגמר פה ופה.
עכשיו, אחרי שראיתם את זה, הנה גם פה אתם רואים, זה קרום, זה הטבעות. כעת נגיע... עוד הפעמות צריך שיהיה... מכל העיגוד. כל העיגוד. לא שהקרום... עכשיו אני רוצה להראות לכם דבר פלא. רגע, הרב. לא שהקרום מצטרף לעיגוד. הרוב צריך להיות בחלק החזק של... הכל, את הכל אנחנו בעצם מחשיבים. עוד הרבה את הכל.
מה זה חד? מה זה חד? מאוד חד. ראיתם? אני אומר שאתה רואה. ראיתם שיטה בדבר הזה גדולה? זה קטנים. בוא נראו מה זה. תעביר, תראו איזה יבלי. הכל עצם. זה לא עצם קשה. זה לא עצם, זה חוטי עצם. זה עסקים עוד יותר הרבה מהחוליות. יותר הרבה מהחוליות. כולם תעביר רבע שני. תראו איך זה חתכתי אותו בעצה. הכל, תראה, נגיד. תעבירו נקודה. תביא את המגילה עכשיו. אל תפעדו לגוע. מה אתם מפחדים לגוע? אחד בשר. תסתכלו מבפנים איך עשינו את החתך. כולו עצם שלו. הטבעת הגדולה זה הטבעת הגדולה. ומי שחותך עכשיו בקשר. בקשר. היום אנחנו משתדלים שלא לחתוך בטבעת הגדולה, אבל הנה, זה היה שיפוי כובע. זה היה כובע. אחרי הכובע, טבעת הגדולה. אחרי הטבעת הגדולה, שאר החוליות. על החוליה, בין החוליה, תראו את הטבעת הגדולה, איזה יום. זה ביקור הבית, שיהיה לכם לעבוד האישה. תתעלם, אבל... זה חבר אורחים! אני לא יודע. באמת, הפחד, לא היה דבר כזה. איך כבודו עשה? מעשי, מעשי.